שלום. כן, אדוני. קוראים לי פאדי מלוק. כן. ורצחתי את שתי אחיות שלי. פאדי מלוק, הנאשם ברצח שתי אחיותיו בחודש שעבר, בביתם המשותף שביפו, לא תכנן להימלט או לברוח. שניות אחדות לאחר ששיסף את גרונן של נורית וחיית, בשעה שישנו במיטותיהן, הוא הרים את הטלפון וחייג למוקד 100 של משטרת תל אביב. מה קרה? רצחתי את שתי אחיות שלי. רצחת את שתי אחיות?